לא היה לי אוויר. אז הייתי עושה שליש חזה, שני שליש חתירה, שליש חזה, שני שליש חתירה, אבל בלי אוויר. אמרתי, לא יכול להיות, אני שוחה חצי שעה בלי בעיה, עם חזה אין לי בעיה, אני רק נכנס לחתירה, אני עם קוצר נשימה, ואני... הייתי אלוף הפנימיות הצבאיות בריצות ארוכות, הייתי בריאלי בחיפה, משהו פה לא מסתדר לי. ועד שחבר מהפנימיה, עמי, אמר לי, אילן, שמע, תהיי. ועשיתי, והבנתי שפשוט שחיתי לא נכון. תראה, אני שוחה קילומטר בלי בעיה, אני בזמנו שחיתי קילומטר משולב חזה, היום אני יכול לשחות את זה אך ורק חתירה. אני מסיים לא בגלל שאני לא יכול עוד, אלא כי משעמם לי. שאני לא אקבל ערך. זאת אומרת, נראה לי 10 שיעורים לעשות משהו שהולך לשנות חיים, זה נראה לי קצר מדי. זאת אומרת, העלות הייתה יחסית גבוהה למה שחשבתי שאני אקבל ב10 שיעורים. התבדיתי. מסתבר שאפשר ב10 שיעורים לשפר אורח חיים. זאת אומרת, אני לא מכיר עוד דברים שאני הצלחתי לשנות בצורה כל כך דרמטית ב10 שעות של עבודה. אבל אני מדבר ברמה שאתה... יש משהו שאתה רוצה לשנות. אם אתה שוחה, אז תעשה את זה נכון. אם אתה עושה את זה נכון, תעשה את זה הרבה יותר טוב. זאת אומרת, אם אתה עושה ספורט מסוים, תיקח מישהו שידריך אותך לעשות את זה הכי נכון שאפשר. לך, לך, שתי אותיות, לך. לך. למה? טוב לי, יהיה טוב לך. זאת אומרת, מה הקטע? זאת אומרת, אם אני מנסה לחשוב איפה אני יכול לקבל ערך לעצמי בסכום מוגבל יחסית ברמה כזאת, אני לא מכיר הרבה מקומות. זאת אומרת, אתה לא מכיר הרבה דברים שאתה יכול להשקיע 2,500, 2,700 שקלים ולשנות אורח חיים ולקבל ערך אמיתי. לעשות את הספורט שלך יותר נכון לאורך זמן. ועדיין אני רוצה לעשות ספורט שיהיה לי טוב. והספורט הכי בריא לאנשים, בטח בגיל שלי, זה השחייה. ובתוך השחייה, מסתבר ששחיית חזה היא לא בריאה, לא לשרירי הצוואר, לא לשרירי גב תחתון, אז אתה צריך לעבור לחתירה. בחתירה היה לי קוצר נשימה. הייתי יכול לשחות חזה שעות, בחתירה דקות. ואת זה הצלחתי לשפר.